פעם תנועת העבודה, מה אכפת להם, זה שטח המנדט, הם רואים אדמה, הם טועים, חופרים, מקימים חומה ומגדל, מקימים התנחלות, הם היו מקימים התנחלויות, הם היו מתנחלים של אז. ולכן כשאנחנו מגיעים אל אותם יריבים אידיאולוגיים של היום, צריך לדעת שמתווכחים איתם, דווקא לקרוא את הכתבים של אלה שהם טוענים שהם היורשים שלהם. דווקא לקרוא את האבות כביכול האידיאולוגיים שלהם, כדי להכות אותם שוק על ירך. הם לא יורשים, השמאל של היום לא באמת לא יורשים, לא של בן גוריון, ולא של הרצל, ולא של כצנלסון, ולא של הרבה אנשים אחרים שהיו שמאל אומנם מבחינה כלכלית, אבל הם לא יכולים להתהדר בנוצות האלה של אנחנו הקמנו את המדינה ואנחנו באים עם האידיאולוגיה של אלה שהקימו את המדינה. מי שהקים את המדינה, שוב, אפשר להסכים יותר או פחות עם חלק מהדברים שהם אמרו, אבל מי שיורש אותם באמת, מי שיורש את תנועת ההתיישבות היהודית, את הציונות, זה מי שממשיך את מפעל ההתיישבות היום. מי שיורש את מי שהקים התיישבות פעם, זה מי שמקים התיישבות היום. מי שיורש את אלה שארץ ישראל, שחברון הייתה בלב שלהם, זה מי שחברון בלב שלו גם היום.